הוכחות, די להוכיח את. הוכחות לא מקדמות. הקשבה, לא מקבלות דינמיקה, הן גורמות להתגונן. אם אני אומרת שאתה חסר לי, אז זה לא עוזר שתגיד לי שהיית אתמול. לא. זה עוזר שתגיד לי איזה באסה, או איזה יופי, או איזה כיף שאני חסר לך. אם הילדה שלי אומרת לי, לא הכנת לי אוכל, לא עוזר שאני אגיד, אבל הכנתי לך אתמול, כן הכנתי, כן, בתחושה שלה, לא הכנתי לה אוכל. אם אני רוצה לקבל הקשבה ולהבין מה עובר עליה, אני מקשיבה ואומרת לה, וואו, לא הכנתי לך אוכל? מה זאת אומרת? איך אפשר לתקן? איך אפשר שתרגישי אחרת? וכהנה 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 מאות דוגמאות. כל הזמן. של הוכחות, שלא עוזרות. לא עוזר להגיד, היה אחת